הדרישה לשוויון בין נשים לגברים הביאה לכך שבאופן יחסי, נשים יותר מבעבר מצליחות להשתלב במסלולי פיקוד בצבא. לחלקן, הצבא אף מהווה קרש קפיצה לתפקידים בכירים בחברה לאחר השירות. ולמרות זאת, ספר חדש בשם נלחמות בצהל, שפרסם לאחרונה אלוף משנה סגיר אז, מעביר מסר מאוד ברור לנשים, ובעיקר לאלו הרוצות לקחת חלק בתפקידי לחימה, כדי להגיע לעמדות הנהגה. לוחם זאת, זה פעילות גופנית מאוד קשה, זה לא פרס על כלום, ושם לא נאבקים. לא על שוויון ולא על כלום, רק עושים דבר אחד. דואגים שעם ישראל יישב בביטחון בארצו ובמולדתו. שוויון מוגדר מהרבה מאוד דברים. בחברה ובוודאי בצבא לא יכול להיות שוויון מוחלט. כמובן שעבור לא מעט נשים, רז מנופף בסדין אדום. אם הצבא הוא ארגון שנותן הרבה כוח חברתי, ובישראל הוא נותן הרבה כוח, כוח תעסוקתי, כוח פוליטי, כוח חברתי, אם נמנע אותו מנשים, יהיה עוד יותר קל להגיד לנשים, אין לך מה לעשות בכנסת, כי לא היית בצבא, את לא יודעת על מה אנחנו מדברים. אין לך מה לעשות בצמרת של תאגידים כלכליים, כי לא היית בצבא, לא קיבלת את כל ההכשרה שגברים קיבלו. מבחינתי, שוויון מגדרי בצבא הוא קודם כל הוא הכרח. כל עוד יש נשים בצבא, חייב להיות שוויון מגדרי. אך האם שילוב נשים בתפקידי לחימה ופיקוד בצבא אכן מקדם תפיסה פמיניסטית שנועדה להציע חלופה להגמוניה הגברית? האם נשים מצליחות להכניס ליחידות הלוחמות מהרעיונות הפמיניסטיים שמדברים על חברה צודקת, שוויונית, בלתי אלימה? זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. בתור חיילת תמיד חובת ההוכחה היא עליי. זה עדיין עולם גברי, אני אישה, אני די זרה בעולם הזה, ואני צריכה להוכיח. זאת אומרת, אני לא צריכה להיות גבר, אני צריכה להיות גבר. וזה נכון שלעיתים הפעולות שאני צריכה לעשות הן הרבה יותר קיצוניות בשביל להוכיח שאני מתאימה, שאפשר לסמוך עליי, שאני יכולה לצאת עם כל הגברים למשימה, ואני עדיין אחשב אחת מהחבר'ה. ואולי צריך לשאול, האם כדי להגיע לעמדות הנהגה בחברה, נשים צריכות בכלל להוכיח את עצמן דווקא בשדה הצבאי? או שגם אישה ללא רקע צבאי יכולה להוביל מסע ומתן מדיני ובכלל לתרום לקידום תחושת הביטחון בחברה. השאלה של מהו ביטחון עבור נשים בוודאי לא יענה על ידי נשים רק במובן הצר של ביטחון צבאי. השקפות עולם שנשים יביאו לתפקידי הנהגה שונים של מהו ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים יהיו הרבה יותר רחבים. אם אנחנו מדברות על הצדקות לפתיחת מלחמה, היום התפיסה המיליטריסטית תמקד את השאלות איפה עומד המסע ומתן המדיני, האם הכוח מספיק ארוך ומוכן, שאלות שהן טובות בפני עצמן. אנחנו היינו מצפות שישאלו עוד שאלות נוספות. איפה החברה האזרחית כמה היא ארוכה למלחמה? כמה, איזה קורבנות יהיו מתוך המלחמה הזאת, ולא רק קורבנות בנפש, איזה מחירים כלכליים יישאו הנשים והגברים כאחד, איזה מחירים נפשיים יישאו נשים בתוך תהליך כזה של מלחמה. התפיסה המיליטריסטית שכה מושרשת בחברה הישראלית לא פסחה על חלק ניכר מארגוני השלום. ארגונים ותנועות כמו לוחמים לשלום, שוברים שתיקה, יש גבול, מכתב הטייסים, כולם שואבים את מקור סמכותם מהרקע הצבאי של חבריהם לתנועה. גוף שבא לא מהמקום הזה ומציג ידע אלטרנטיבי שאין לו תווית של איש ביטחון או גנרל או לוחם לשעבר וכו', הוא מראש גוף יותר חשוד, פחות נחשב, יותר קל לסווג אותו בתור שוליים. אין מקום שבו אפשר להגיד, פה אני אחיה לי באיזושהי גטו פמיניסטי, פציפיסטי, נקי, מצבאיות. אין דבר כזה. אין דבר כזה. כולנו משלמים מיסים למדינה, ורובם הולכים למערכת הביטחון. כאילו, אין אפשרות כזאת. אז עדיף להיות חלק מזה ולפעול מבפנים. דרך ארגון, זה לא עדיף, זה מה שיש. אין דרך להתנתק מזה. ומי שאומרת שהיא מתנתקת מזה, משלה את עצמה לדעתי.
יש נשים שרואות את עצמן פמיניסטיות, יש גם ארגונים כאלה, שלא עוסקות במיליטריזם ולא מתנגדות למיליטריזם. בישראל יש לא מעט כאלה. לצערי, אני חושבת שזה עיוות של מה שפמיניזם בעצם מציע כפרוגרמה חברתית-פוליטית. גם האום הכיר כבר לפני 14 שנה בכך שנשים הן הנפגעות העיקריות מסכסוכים צבאיים. הוא קיבל את ההחלטה 1325, המכירה בעובדה שנשים הן מפתח ליצירת תהליכי שלום בני קיימה ולסיום סכסוכים אלימים. מכאן, חובת המדינות החברות באום לשלב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות, ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום. מאז ינואר 2012 נפגשות באופן קבוע נציגות של עשרות ארגוני נשים וזכויות אדם כדי לגבש תוכנית פעולה כוללת ליישום ההחלטה החשובה הזו. היום הן יציגו את תוכנית הפעולה בדרישה, באמונה ובתקווה שממשלת ישראל תאמץ אותה במלואה. וכמובן, יש מי שחושב שמדובר בסוג של פנטזיה נשית. אם מדינת ישראל הייתה מקבלת את כל הנחיות האום, למה רצנו ל-1325? כי זה מגדר. אני לא מוביל מגדרי. אני אומר את זה לכל אנשים בארץ. לשוויון יש גבולות. על הדרך לצמצם את המיליטריזם בחברה הישראלית אין חולק. הדרך לפעול היא בארגוני חברה אזרחית שיכולים אולי להוביל לכיוונים של מדיניות של שלום. הצעות נישואין זה דבר רומנטי. הוא מציע, את אומרת כן, וזהו, יש לך בעל. המילה בעלי היא מילה בסיסית בתקשורת היומיומית של רובנו. אבל עצרתם פעם לחשוב למה? בעלי, בעל שלי, עם שייכות אליי. בעלי זה נשמע לי לפעמים קצת פרימיטיבי. הוא קצת מחפיץ נשים וגורם להם להיות רכוש של מישהו. זו מילה מאוד מיושנת. לשייך בעל ואישה אחד לשני זה קצת פרימיטיבי. תחושה של בעלות, מישהו הוא הבעל שלי. אני חושב שבעלי זה השם שצריך להשתמש בו, שהוא נועד לאישה. זה לא נשמע טוב, אבל יש הרבה מילים שאומרים אותם ולא ממש מתכוונים למשמעות שלהם. אני הייתי שמחה שלא היו משתמשים בו, אני יודעת שהרבה מאוד אנשים משתמשים. אני באופן נשים מרגישה שלא בנוח. אם היה לי בעל, לא הייתי קוראת לו בעלי. הייתי קוראת לו אולי אהובי. בהחלט, כן. אני ביומיום לא משתמשת במילה בעלי. אני משתמשת בדברים אחרים, לפעמים קצת צוחקים עליי. כן, כי זה ככה קוראים. כאילו, אם אני צריכה לייצג את בעלי, אז אני אומרת בעלי. יכול להיות בהחלט משהו שהוא ראוי. בן זוג זה אחלה מילה, האיש שאיתי. אמא אולי אקדמיה לשעון הייתה מחליטה שבמקום בעלי בימינו נקרא ממישהו בן הזוג או אישי או איזושהי אלטרנטיבה אחרת שאני לא יודעת מה היא, היה יכול להיות נחמד. למרות שכולם משתמשים בבן זוג, אני חושב שבעלי, שתקרא לי בעלי. Be nice if there was a different word. אנחנו כבר לא בימים של פעם, קדמנו, יש כבר עצמאית, צריכים לשנות את המילה אני חושב. אני זוכרת שהתעוררתי ומצאתי את עצמי שכובה כשפלא גופי התחתון ללא בגדים. יוסי שכב על הספה ממול וישן. אני לא עשיתי משהו בניגוד לרצונה. תמי לא ברחה או צעקה, אנחנו התנשקנו וזרמנו. אין לי מושג מה היא רוצה, היא לא תוציא אותי המפלצת בכל הסיפור הזה. יום שלם שכבתי במיטה ורק בכיתי. לא יכולתי לעכל את מה שקרה, לא ידעתי מה לעשות. אני מכירה מישהי שהגישה תלונה ואני זוכרת כמה קשה היה לה. בערב שיזמה עמותת בצדק, מציגים שחקנים מול קהל את הלך הדברים שעולים במפגשי צדק מאחה לפגיעות מיניות. צדק מאחה הוא הליך שבו נפגשים הפוגע והנפגעת בנוכחות מנחים שהוכשרו לתהליך, כדי לאפשר לפוגע להבין את השלכות הפגיעה שגרם, לקחת אחריות ולהיות שותף לבניית תוכנית מוסכמת לתיקון ולפיצוי. הרעיון הוא שבמקום שהרשויות באמצעות בתי המשפט יפתרו את הקונפליקט הפלילי שבין האזרח לבין הציבור, לבין הקהילה, צריך להבין שגם לקהילה יש כלים משלה לעשות את זה לפעמים יותר טוב, וגם באופן שמאפשר לנפגעי עבירה
העצמה, הבנה יותר של התהליך שהתרחש ויכולת להתמודד עם, עם הפגיעות או עם הזיכרונות של, של אותו אירוע פלילי. פני לייסט עבדה במשך שנים כרכזת ליווי בהליך הפלילי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית. שם היא נחשפה לצרכים של הנפגעות שההליך הפלילי לא יכול היה לספק עבורן. נוכחתי לדעת שנפגעות גם כאשר הן מגישות כבר תלונה וגם כאשר כבר מתנהל התיק במקרה שלהן, משהו חסר, הן לא מקבלות את המענים האמיתיים שהן מרגישות, גם אפילו עם מרושה, עדיין לא כולן, אבל להרבה מהן חסר משהו. והתחלתי לחפש מה חסר, והאמת היא שגם הגיעו אליי הרבה מאוד נפגעות עם בקשות שלא היו במסגרת התפקיד שלי. תלכי לדבר איתו, אני רוצה לדבר איתו, אני רוצה לשאול אותו, אני רוצה לשלוח לו מכתב. בקשות שהן ממש מחוץ לספירה של עולם המשפט, שאתה הולך ובודק האם יש מישהו נאשם שאפשר למצות את הדין איתו. בכל אירוע, תמיד, כל אחד ואחת חווים חובות את ההתרחשות באופן אחר ושונה. לכן בתהליכים שלנו, אנחנו נותנות מקום לחוויה האישית ולהכרה בה. למרות שצדק מאחה בעבירות מין מוכח כמיטיב עם מצבן הנפשי של הנפגעות, הפרקליטות המשפטית אינה מנגישה את השימוש בהליכים אלו. נפגעות רבות מתארות את ההליך הפלילי כטראומטי, בשל השחזור הכואב של הפגיעה מול מערכת משפטית המטילה ספק. אני חושבת שהמדינה עוד רחוקה. הפרקליטויות, התובעים, הם עדיין רחוקים להיכנס לתוך תפיסה שצריך בעצם גם לדבר על הפגיעה, שיש בצד השני. פגיעה מינית קורית בתוך מערכת יחסים. והתיקון שלה, חלק מהחלמה המשמעותי יכול להיות בתוך מערכת יחסים. ובעצם יש משקל מאוד גדול למי שנפגע. כיוון ש-88% מהנפגעות מינית נפגעו על ידי אדם שהכירו, ולא פעם בתוך המשפחה, רק מעטות מגישות תלונה במשטרה. קוראים לי אורלי, אני עברתי פגיעה מינית קשה בילדות, מגיל 5 בערך עד 20. הפוגע הזה היה בעלה של אחות של אמא שלי. לי כן היה הליך משפטי ארוך והפוגע הורשע. אני חייתי בסרט בראש שאני בעצם הכל יכל להסתדר אם רק הייתי מספרת, ואיך שאני אספר, המשפחה שלי המורחבת תחבק אותי, יעשו משהו, או שיוקיעו אותו, או שיכריחו אותו להתמודד מול הפגיעה, אבל זה לא היה ככה, וזה מה שהייתי זקוקה לו. האפקט המיטיב של התהליך המאחה בא לידי ביטוי גם בעבירות שאינן על רקע תקיפה מינית. ירון לעולם לא הסתבך עם החוק, עד אשר נקלע לקונפליקט אלים עם נוסעת במסגרת עבודתו כנהג אוטובוס. התיק הפלילי שנפתח נגדו היה יכול להסתיים בשלילת רישיון ומאסר. לעתים אדם נקלע לאיזושהי סיטואציה שלא באשמתו, והוא מרגיש סוג של לחץ, כאילו דחקו אותך לפינה, ואתה עושה איזשהו מעשה בשבריר של שנייה מתוך אימפולס, מתוך דחף רגעי, שהוא נראה לך באותו רגע הדבר הכי נכון לעשות. עורך הדין פוקס ברומר הציע לירון להשתתף בהליך צדק מאחה. במהלכו התקיימו מפגשים עם הנפגעת וליווי מנחים מקצועיים, ובהשתתפות תומכים ובני משפחה של שני הצדדים. לא בטוח שנסיים שם בהסכם. היה שם מתח עצום, וכל צד סיפר את הזווית שלו, וזה נראה שיש סוג של ריחוק, ובאיזשהו שלב דווקא התומכת מהצד הקרוב יצרה קשר עם הנפגעת והתפתח דיאלוג שלאט לאט הלך והשתחרר. גם התומכים של הצעירה המעורבת היו מאוד קונסטרוקטיביים וסייעו ותמכו בעצם בתהליך הזה של האיחוי. גם אני וגם היא הבנו שאנחנו צריכים להגיע לפשרה ולעשות כמו שנקרא סוג של סולחה, כדי שנוכל לפתור את הנושא בצורה הרבה יותר טובה, כי גם היא בסופו של דניאל, אני חושב, לא רצתה שיגרם לי נזק גדול ממה שכבר נגרם. בסופו של דבר נחתם הסכם איחוי, בו הוסכם על פיצוי כספי הולם, והתיק הפלילי כנגד ירון נסגר. נפרדנו אז בחיבוק, יצאנו ולקחנו את הטרם. התברר שאחר כך היא עבדה אצלנו במקום עבודה איפה שאני עובד, והתראינו על בסיס יומיומי, וכל בוקר היינו מתחבקים, אומרים בוקר טוב ושלום, ומחליפים עוגה ומחליפים שתייה. גישת הצדק המאחה מותנית בהסכמת שני הצדדים, ואינה מתאימה לכל סוגי העבריינות. אך מתברר כי במקרים בהם הליך הצדק המאחה יכול לחולל מהפך של ממש, הממסד ממעט להשתמש בו. בואו נגיד אפילו שאנחנו מגיעות למצב שאנשים משלמים את המחיר, יש את הביטוי הזה, משלמים את חובם לחברה ויושבים בכלא.
90% מהם חוזרים אחר כך לעשות את הפשעים שהם עשו, או פשעים אחרים. באיזה אופן זה מקדם אותנו בדיוק? מדובר בתהליך קהילתי טוב, שמוכיח את עצמו, בוודאי סטטיסטית, ביכולת למנוע חזרתיות בצורה יעילה בהרבה מההליכים הפליליים, המסורבלים, הקיימים והשגרתיים כיום. אני חשבתי שזרמנו. אני באמת לא הבנתי את גודל הפגיעה. אני שומע מה שאת אומרת עכשיו, אני מרגיש היום. במשך שנים הורגלנו להאמין שהרחקת עבריין מהחברה והכנסתו לכלא היא המענה העולם לעבריינות. אך מספר העבריינים שחוזרים על הפגיעה עולה. בהליך של צדק מאחה, ההתמודדות של הפוגע מול הנפגע וההכרה שלו בעוול שגרם מפחיתים את הסיכוי לבצע את אותה עבירה בעתיד. אם היום היו שואלים אותי לבחור בין תהליך משפטי לאופציה שבו הפוגע היה לוקח אחריות על המעשים שלו, אני חושבת שהשיקום שלי היה הרבה יותר טוב, הייתי פחות מדממת בדרך. אני רואה אותה רצה לתוך הציפורניים שלו. היא מזכירה לי את עצמי של פעם, ואני רוצה לשיר לסרנדה. את מועכת את קיבתי, נערה יפה, כשאת רצה לתוך המבארים הדולקים, בכיסים הפנימיים שנוצרים מאחורי סערוני הרקמות, הקשיחים והאחורים של הציפורניים שלו. ברקים ורעמים מתפגרים לה בלב, נקראים לרק ורם, פיסות שבורות, תלאי פיצוצים, כמו אור חיה או אור נקניקייה, מבוקע מתחת לשיניים, הננעצות בזק והנוצצות בזיק להזיק של העולם. מצילתיים חובטים כדורי טניס מפלדה ברטטטט כבד, ואין הצלה כשהיא רצה כמו מוקת גורל בהדהוד מחזורי לתוך הציפורניים שלו. זה לגיטימי שאת צריכה להתנגש בקירות, אני אומרת. רק אל תקראי לזה אהבה. זה מוציא לכולנו שם רע, איך שאת רצה ככה בלי בקרה, לתוך הציפורניים שלו. אני לא יכולה לעצור, היא צועקת. אני פורחת כמו תינופת רדיואקטיבית, להצטנף לגודל גרגר אבק, מתחת למוטת סכיני הסרפד האדומים משוננים. הציפורניים שלו רוצה לדמם כשהוא מביט בי, חומל אותי כמו גורה לחסות בשמיכת אישוניים, להשכיב בחתכים פתוחים, רכים, לכיוון השמיים, בסלסלה עם ריפוד הכתיפה שהיא חיקו החם, לאחר שהתקטנתי והתפזרתי, חלה החולה לריבו פירורים, להאסף אליו כשאני מליטה ומתפללת, מלחיתה ומייללת את חיי בידיים שלו, דמעותיי נאגרות בתוך כונסי ציפורניו, סירות דמויות ציפור שכל כולן שפיציות מקור, 10 קדי מלח הומים ביקום הגדול מרוב פיחי, ואני סחרחורת על שיפוד הציפורניים המסתובב שלו, שרה לו בהשתנקות אחרונה. הכנסת אותי תחת כנפי, הכנסת אותי תחת כנפי ציפורניך. הכנס נא אותי תחת כנפי ציפורניך, יא בן שרמוטה, מתוק וחנון, רואה כליות ולב, כהן נשמתי מעולל, שגופו מקדש ורוחו הורים ותומים, איך אתה קורא אותי כמו מורה לבוכים, ורואה את הפרחים מבעד לחתכים, זה מדהים, בחרתי אותך מכל האלוהים. ככה היא. הוא פותח לה את שקרות הלב, הוא גורם לה לראשונה להרגיש בעזות, לקרוא שירה, לרקוד טנגו, להתעמק במצולות הפסיכואנליזה. ועידו גיבג בנייר חום, מלאה שוקה, להקריב לו את שאריות ישותה לעולה, בתקווה נשית כל כך, עגולה מרוב אמונה ותמימות וטמטום, שברגע האחרון, המכריע, יחוס עליה הוד רוממותו ויקרא, אל תשלחי ידך אל גרונך, אל תטילי נפשך בכפך, הו נערה, צחת מחלפות וזקת קול, שאלות יקרה לי יותר מכל. ואז היא תוכל לתת לכל הקשיות הקפוצה בעורף להישמת, להתרקח לדונג דבורי ונימוח. אז היא טיפול מלוא עצמה, מתייפחת על צווארו, כמו סקרלט אוהרה השוכבת חסרת טונים ומאופנטת על גבול המאולפת בזרועותיו של רט בטלר. 1,000 טיפות, טל של יזע צורב, אך מתפקע עושר חסר גבולות, יגלשו גשם פנימים על צווארה. והנה סוף סוף תדע, שהרי אם חנן אותה כך,
זו כנראה אהבה, זו כנראה באמת אהבה. ככה היא קוראת לזה לפחות, אבל בעצם זו פשוט הדרך בנשים חשוכות רגשית מבית עם האבא ועם הערכה עצמית ירודה והתרגשות יוקדת מספרות וסרטים, סולות את עצמן משחר הזמן והרס התרבות באמצעות גברים. קשה לי לחשוב שסרבנות זה עניין סמלי, כי זה כל כך שובר את הקונסנזוס הישראלי. דרך הצבא, שהוא כרגע גוף חינוכי מאוד גדול, לטוב ולרע גם באיזושהי צורה, זה המקום היותר חזק שלנו להשפיע בתוכו. עתליה בן אבא היא סרבנית מצפון, תמר שולב מתגייסת לשירות קרבי בקרקל. שתיהן נפגשו לשוחח על הקשר בין הבחירה שלהן לפמיניזם. הסתכלתי על חברי גרעין שלי והבנתי שלהם אין הרבה בחירה. אותם שולחים לגדוד 50 ללכת לקרב. תוך הסולידריות איתם, מתוך הסולידריות עם אלפי חיילים שנשלחים לקרב בכל יום, החלטתי שאני חייבת ללכת גם. אני בחרתי לסרב, כי זה נראה לי כמו הבחירה הכי משמעותית והכי משפיעה שאני יכולה לעשות לחברה שבעיניי נמצאת כרגע בדרך מאוד מאוד לא נכונה. אם אני יכולה לבוא ולעשות את הדברים הקשים האלה ולבוא ולהיות איכשהו בן אדם, לבוא ולהיות, לא לעשות את העוד יותר מעשה אלים, לבוא ולהגיד אני מצטערת, זה מה שאנחנו עושים כרגע. להיות במגע עם אוכלוסייה פלסטינאית שיכולה לראות שאני כאילו גם בן אדם מולם, גם למרות שאני בתוך מדהים אליו, אבל גם כשאני עושה דברים שהם בפקודה להתייחס אליהם בתור בן אדם, יש לזה ערך מאוד מאוד חשוב, מאשר כשיגיעו חיילים במקומי שלא יראו את הדברים כמוני. להיות קול בתוך הצבא, אני פשוט לא יודעת כמה קול יש לקול בתוך הצבא. אני חושבת שהרבה פעמים הבן אדם שנמצא בתוך המערכת נשאב לתוכה. במעשה הסירוב אני מצליחה לעשות דבר שמשמיע את הקול שלי חזק יותר. אני מצליחה ליצור הדים רחבים יותר מאשר שהייתי יוצרת בתוך המערכת. אני לא יודעת מה יהיה הקול שלי מבפנים. מבחינתה של תמר, הצבא הוא המקום האידיאלי לקדם את המאבק הפמיניסטי לשוויון מגדרי שישפיע על הציבור הישראלי בכלליותו. הצבא שלנו שהוא עדיין מאוד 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 מעצב את המציאות הישראלית לחלוטין, ואני חושבת שאין על זה עוררין. להילחם על שוויון נשים בצבא זה להילחם על שוויון נשים בכל הציבור הישראלי. אני חושבת שלוותר על הצבא ולהגיד סבבה, אנחנו נעשה משהו אחר בתוך הנישה שלנו, זה מנותק, כי בכל זאת גם רוב הנשים שאולי לא מדברות במושגים של פמיניזם רדיקלי ופמיניזם ליברלי ואומרות ולא חושבות על העניין הזה, הן עוברות בתוך הצבא, וכשהן מבינות שהן מסוגלות להיות חלק מזה, שהן יכולות לקחת חלק מתוך המערך הכוחות הזה שהן לא פחות מגברים בתוך העניין, יש לזה משמעות אדירה. הפמיניזם הוא לא תנועה שמקדשת הפעלת כוח על החלשים. אני חושבת שהרבה מהמאבק הפמיניסטי הוא לא לקחת אותנו למקום שהגברים נמצאים בו, אלא ליצור דרך שלנו, שהיא דרך שיוצרת שוויון אמיתי בין כל בני האדם. וכדי להילחם על השוויון שלנו, אנחנו באמת לא צריכות לעשות את זה באמצעים גבריים. אז אני חושבת שיש תפקיד, יש משימה מאוד חשובה לנשים צעירות כמו תמר, שאומרות אנחנו יכולות להתגייס כדי לתת קונטרה לדבר הזה. אני חושבת שזה דבר שהוא עדיין מאוד לא מובן מאליו בחברה שלנו, להיות אישה שעומדת על שלה באופן שלא משתמע לשתי פנים. נשים עם תודעה פמיניסטית מסוימת, כמו שאתם אומרות שנשים הם, שהפמיניזם היא תנועה לא אלימה, דווקא לתוך המקומות האלה, הן יכולות להצליל את זה לאזור אחר. ואני מאמינה שאנחנו באמת מסוגלות להפוך את הצבא, הוא יהיה צבא עדיין, כן? אבל למקום שהוא גם יותר בטוח עבור נשים, וגם אולי לשנות את האופי שלו בהמון צורות. זה לא פמיניסטי בשם ערכים גדולים להפקיר אנשים אמיתיים כאילו בשטח. אני לא חושבת שזה להפקיר אותם כדי להילחם על דברים גדולים, להפך. זה להגיד, המאבק הוא אותו מאבק. אז אני להפקיר את הנשים הפלסטיניות כדי לא להפקיר את הנשים עם ה-M16. אני חושבת שהמאבק שלנו צריך להיות לכלל הנשים ולכלל בני האדם. זו שאלה של על איזה נשים אנחנו חושבות כשאנחנו חושבות על נשים. אני לא חושבת רק על הנשים היהודיות. סרבנות זה דבר שהוא חשוב, אבל הוא לא המרכז. לחשוב על כמות הצעירות שהולכות להיכנס לצבא ושאני יודעת איך הוא נראה היום ואני יודעת שלי יש את המסוגלות לשנות אותו, כי השנה יש את השיח החדש של לוחמות כאילו בתוך הצבא,
שזה באמת שינוי אדיר, וזה אומר שיש באמת עכשיו ניסיון מתוך הצבא ומתוך המערכת לשנות את הדברים האלה, ולחשוב שלא נילחם על זה, ולחשוב שלא יהיו את הנשים האלה שנלחמות על זה, זה לא פמיניסטי בעיניי. אם אנחנו כנשים מסוגלות להיאבק ולהביע עוצמה, לא בכוח פיזי מיליטנטי, אז זה הסוג המאבק שאנחנו צריכות לעשות. אני חושבת שהכוח שלי עומד בנקודה הרבה יותר חזקה מהכוח הפיזי שיש לי. השאלה שנותרה באוויר בתום הפאנל היא הוויכוח הנצחי האם פמיניזם משמעו מתן הזדמנות שווה לנשים לפעול בתוך המערכת הצבאית, מתוך הבנה שמהלך זה יעניק להן כוח חברתי בעתיד, או שפמיניזם צריך לפרק את מוקדי הכוח הגבריים מבחוץ, ולהציע אלטרנטיבה אזרחית כדי להשיג שוויון בין נשים לגברים. לקבל את זה שגם נשים הן נשים מוצלחות. כי אנשים עדיין רואים את זה כקטע קיצוני. פשוט ממיזוגניה, פשוט מהקושי הזה. אנחנו כן עוברות שינוי אדיר, ונכון שהגענו להישגים, אבל עצם העובדה שאנחנו עדיין מציינים את יום האישה. קודם כל מבורות, לא מלמדים פמיניזם בבית ספר. לא רק שאנחנו לא יודעות על זה מספיק, אלא שמודבקות לזה כל מיני תוויות של שונות גברים, ושורפות חזיות. אני חושבת שלדבר על שוויון של נשים זה דבר שאף אחד לא יכול להגיד לי שזה גנאי. גברים שעוינים את האפשרות לוותר על הפריבילגיות שלהם, הצליחו להדביק את כולנו בחרדה להזדהות כפמיניסטית. כל הנושא הטרדות מיניות שעלה באופן מאוד חזק לתקשורת, זה לא מובן מילה וזה לא היה קורה אילו לא הייתה תנועה פמיניסטית מאוד חזקה. אותי נגיד הרבה אני נתקעת בבדיחות. בדיחות, אנשים למה את לא במטבח, איך את נוהגת, כל מיני דברים כאלה. לאט לאט אנחנו משאירים מאחור תפיסות ישנות בהן האישה היא, לא יודעת, מוחפצת, חפץ, רכוש. אני כל הזמן מקבלת מהפמיניזם כוח לספר את סיפור חיי ואת הבחירות שלי ולדמיין את האפשרויות שלי ושל נשים אחרות מסביבי באופנים שבלי הפמיניזם פשוט לא היו. להפוך כל אבן וששום דבר לא מובן מאליו רק בגלל שנולדתי אישה זה משהו שאני חווה כל הזמן. פעם חשבתי שזה קשור אליי, למשהו שאני נכשלת או מצליחה בו, והיום אני מצליחה לקשור יותר את הפרטי והפוליטי. מה שקורה בחוץ בעולם הוא הד למה שקורה אצלי בבית, וגם מה שקורה אצלי בבית בעצם ניזון ומושפע מאוד מאוד ממה שקורה בחוץ. כי גם להם נוח להיות במקום הזה. אני אישה, אני עוזרים לי כי אני חלשה, יש לי את התפקיד הזה וזה, החיים שלי די מסודרים מבחינת מבנה. יש מקום לאישה ויש מקום לגבר לדעתי. לדעתי. והם עושות את זה קצת יותר מדי אגרסיבי. הפמיניסטיות הארדקור מה שנקרא. התנועה הפמיניסטית כאילו אומרת לגברים, זוזו הצידה, אנחנו לא צריכים אתכם. אני חושבת שהיא צריכה להגיד להם, בואו תשתפו פעולה איתנו ואנחנו נתקדם הלאה. הבעיה הגדולה של המהפכה הפמיניסטית זה שאנחנו לא נלחמות בחוץ. אני צריכה להילחם בתוך הבית, ואז אני נורא מאוימת מעצם המחשבה שלי שאני צריכה להילחם בתוך הבית. אין דבר כזה מוח נשי ומוח גברי, ויש נשים גבריות ויש גברים נשים. זה נורא נורא מאיים, זה נורא מבלבל כי זה עושה חוסר סדר. אז את יודעת, חופש זה גם משהו שהוא מפחיד, ופמיניזם מציע חופש.